שחררו רגע את הפריים. תסתכל מוניטור אחי. אני אסתכל על קובי עובר. היום זה שיר שקוראים לו בדי בדי. אני אוהב להמציא מילים. טורו, מפוצץ בדינרו, פינאלי, סבלימינאלי, זה לא משנה מה, תמיד אני תוקע איזה משהו, אף אחד לא מבין מה רציתי ובאיזשהו שלב זה נתפס. זה שיר משמח ומרקיד ומקפיץ וכיפי. ובשיר הזה אני מארח את יוסי שיטרית, שהוא זמר מדהים. כל מי ששומע את השיר זה, מי הזמר הזה ש... על הנוסחה הזאת סבלימינל עלה כבר מזמן. לוקחים איזו מילה קליטה, מלבישים על ביט, מוסיפים עיבוד שנכון לתקופה, ואם אפשר, אז גם איזה זמר לפזמון. הפעם זה יוסי שיטרית שהשתתף באקס פקטור. עם החיוך הזה שלך שיתרת את המדינה, החלום של כל גבר, את מעל ומעבר. אני לא הייתי מאמין שאת הדואט הראשון, דרך אגב, שאני אעשה, הוא יהיה דווקא עם ראפר. עובר כזה תהליך עם המוזיקה, ואת יודעת, השיתוף פעולה הזה זה משהו שמסמן לי דרך. כל תמונה בשיר זה... היא בצבע אחר, עם כלים אחרים, וכאילו השיר קופץ פאזות. יש לו מקום של היפופ, היפופ, יש לו מקום מין בלקני, משהו ספרדי, יש לו מקום של חפלה של מזרחית כזה שמעיף לשמיים. מאוד יוצא דופן השיר. ואולי היה חשוב לסבלימינל להכניס את כל השמחה הזאת לשיר אחד, כי הוא השיר הראשון שמגיע אחרי עצב גדול. עברה תקופה ארוכה מאוד לא פשוטה. אבא שלי חלה, הרגיש לא טוב בשנתיים האחרונות. בנינו בבית מעין טיפול נמרץ כזה. לפני 4 חודשים אבא נפטר. ואני התנפצתי למיליארד רסיסים. סליחה שכעסתי והלכתי ממך, איך לא הבנתי שאתה אוהב אותי יותר מאותך, אבא, אילץ איתך. אני הייתי אמור להוציא אלבום 25 שנות אור ל-25 שנות פעילות שלי. הכל נדחה ונדחה ונדחה ונדחה, מן הסתם פחות חופשי לשמוח. והייתי חייב גם לפרוק את מה שעל הלב, אז עשיתי עם אושר כהן שיר על אבא. ואני מאוד שמח וגאה, אני יודע שאבא שלי גאה בי. תשמרי על הראש למטה. 3, 2, 1. ולצילומי הקליפ החדש הוא מגיע לא רק בחוב הזמר והיוצר, אלא גם בתפקיד התסריטאי. הוליווד. הוליווד. הוליווד, הוליווד. עם מספיר, עם הבאדי באדי, מתנת קאטי שוף עלי, תברי באדי באדי. יכול להיות שהושפעת קצת ממנה, אה? כן, בהחלט. בהחלט. אני, קודם כל אני חייב להגיד, אני חולה על אקשן ודרמה ובלגן וזה. מישהו אצל מוחמד מדבר עם המשטרה. כן, ככה זה נראה. אתה לא יכול למצוא מזה? זה יחבן, זה לא פשוט. אחרי שגילם את דמותו של תמיר שמעיה, עבריין עומד בראש ארגון פשיעה בסדרה מנייק, נראה שנפתח לו התיאבון. נהניתי מכל שנייה של החוויה הזאת כשחקן, גם מלקרוא את התסריט אף לי הפרצוף, לראות את התוצאה. זה מדהים. הסדרה וגם הדמות של שמעיה חוזרות לעונה שנייה ביום חמישי הקרוב, אבל בין קובי שמעוני השחקן לבין הדמות שלו, המרחק גדול. יש איזו סצנה שאני בא ומפוצץ למישהו עגבניה אל תוך הפנים. אבל מועך לו את זה ונותן לו איזה אחת גם, ומעיף אותו והולך. ואז צועקים קאט, ואני רץ אליו, סליחה, אני נקה לך, אני נקה, הוא לא מת. ואם בכל זאת נחפש נקודות דמיון, במנייק סבלימינל עומד בראש משפחת פשע, במציאות הוא עומד בראש משפחה אחרת, משפחת אקט. לא ידעו לאכול אותנו בהתחלה. היום זה נורא נורא בסיסי, יש כאילו דורות שכבר גדלו על היפופ ישראלי והם כולם עושים היפופ. כולם עושים היפופ. כל מי שקורא לעצמו זמר מזרחית עושה היפופ. איתי לוי זה היפופ, כפרה עליו, אושר כהן זה היפופ, נועה קרל זה היפופ, אליעד, מרגי, זה כמובן, אלה לי, עדן בן זקן, ראפרית של החיים. אפשר להגיד שמאז פרץ סבלימינל לחיינו, עם מה שהגדיר אז היפופ ציוני, נולד כאן דור חדש לז'אנר והוא משתלט על האוזן הישראלית. רק לאחרונה, לקראת יום העצמאות, הוציאו הצמד סטטיק ובן אל, שיר ששמו מנגלים, בהפקת דולי ופן, ובו שיתפו פעולה עם אגם בוחבוט וגם עם יואב אליאסי, הלו הוא הצל, שהיה פעם החצי השני של סבלימינל. כולנו פה ישראלים ולא תראו אצלנו פיירים, לא אכפת לנו גם מה אומרים, מנפנפים הכל במנגלים. לאחר מכן פורסם בצינור לילה שבמקור סבלימינל הוזמן לבצע את השיר יחד עם הצל, ושהלהיט אמור היה להיות מעין איחוד מרגש של הצמד ושחזור של הלהיט הסוד שביצעו עם שרית חדד. החילוקי דעות שינו את התמונה בדקה ה-90. עכשיו ממה
אני חוזר לבמה, זה לא שיר נחמה, זאת קריאת השכמה. מאוד רצו שאני אעשה את זה. זה פשוט לא הסתדר, מהרבה מאוד סיבות. ושם נגמר הסיפור שלי בתמונה. קשור למערכת היחסים שלך עם הצל? זה קשור לדמות הציבורית שלו? קשור להרבה דברים. אני אחד שמתכנן המון מאוד מראש. להוציא שיר ליום עצמאות, 4 ימים לפני יום עצמאות, הרגיש לי פחות נכון. אני יכול להגיד לך שאם יום אחד אני והצל נעשה משהו ביחד, כולם ידעו על זה. יש איזושהי איבה, נקרא לזה? אין בכלל איבה. אני אוהב אותו. אני לא שונא אותו. אני, יש לי כל מיני בעיות עם התנהלות. סבלימינל אומר מתחת לפני השטח, ובא לייצג שתי דברים. דעת את זה במילון, ובסטר? לא, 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 משם זה הגיע. סבלימינל והצל פרצו את הדרך ביחד בסוף שנות ה-90. לאחר כעשור של עבודה משותפת, השניים נפרדו בטונים צורמים. במרוצת השנים, הצל, יואב אליאסי, החל להתבטא ברשת באופן בוטה ושיקף את עמדותיו הפוליטיות מן הצד הימני של המפה. מבחינה פוליטית, הדעות שלנו די דומות. אני חושב שגם של הרוב המוחלט במדינת ישראל, אני יודע שאני כן רואה אותו מתבטא בצורה ראותה וסבבה, ואני נוטה להסכים עם רוב מה שנאמר שם, ברמה של תוכן. עם סינגל חדש, תפקיד בסדרה והופעות שמתוכננות, נראה שקיץ 2022 יהיה עמוס לסבלימינל. רק אל תגידו לו שזה קאמבק. גם בתקופה שהייתי באבל, הוצאתי שירים על האבל, אז זה בכלל לא הייתי קורא לזה קאמבק. אני פה כל הזמן.